יש למעלה היה פלטה. לא, פה יש פלטה, למעלה. אז עוד מעט תראי בעצמך. כן? עוד מעט תראי. כן? כן, אבל תגיד. לא שאני עדיין להסתובב או לא. תהיה לך הפתעה. הנה עוד עלייה. שוב מסתובב. לצה, אבא. לא פני! אתה לא עובר! לא, אמרת אחורה, רצית אחורה. לא, רציתי קדימה. רגע, אתה מסתובב למעלה? כן, כן. כן מסתובב? כן, כן. בטוח? את לא רואה שכל אנחנו מטפחים. 100%! 100% רק את לא יודעת לי. מאחורה זה יותר מפחיד. טוב, אני מחזיקה את זה. התפקיד שלנו זה להפחיד אותך, לא? רגע, זה על וידאו! זה על וידאו! לא, אני מצלם אותה. לא, אתה על וידאו! מה פתאום על וידאו? אתה על וידאו! מה פתאום על וידאו? אתה על וידאו והירידה עומדת לעבור. זהו. אוי לא, אוי לא. לא, שבי. שבי, מה פתאום עכשיו לעמוד? מסוכן. אני לא יכולה אבל להסתובב. אני לא יכולה להיות אחורה. אני לא יכולה להיות אחורה. למה? זה אתה עובדת! תכונן, להחזיק חזק. 1, 2. כן, איך היה? אתה על וידאו!